על אף שאנו עם המקדש את ערך החיים ולא את המוות, המלחמה הזו לצערי גבתה את חייה של גיבורת חיל, סמל ראשון רוז לובין, לוחמת ללא חת, אשר נלחמה אל מול מרצח שפל, בידיים חשופות עד לנשמתה האחרונה. רוז הייתה ילדה מיוחדת, עתירת כישרונות, אוהבת אדם ושורדת אמיתית. עם ההודעה על נפילתה של רוז, למדתי שגם היא נמנית עם גיבורי השבעה באוקטובר. מפקדיה סיפרו, ושמענו את זה גם כאן, שעם פרוץ מתקפת הטרור של החמאס בבוקר של השבעה באוקטובר, לקחה רוז חלק בהגנה על קיבוץ סעד בו התגוררה, קיבוץ הסמוך לגבול עזה. שמענו איך שהיא חברה לכיתת הכוננות ולחמה והגנה בגבורה ובאומץ לב על חברי הקיבוץ. רוז עמדה בנחישות בשער הקיבוץ והודיעה שלא תעזוב עד שכולם יחולצו. זאת רוז, לוחמת נחושה ואמיצה.